אנחנו היום נוסעים לתחרות הג'וג'יצו של... איפה באיזה עיר זה? רמת הכובש. רמת הכובש. ויב, יש לך משהו להגיד לבלוג? הגענו לרמת הכובש, חברים. ברוך הבא לטורניר קנפו ג'יצו 2019. שיהיה בהצלחה. ברוך הבא לטורניר קנפו ג'יצו 2019. וחוץ מזה אורן ייצג אותנו בתחרויות בינלאומיות, הוא זכה מקום שלישי באירופה ומקום רביעי בעולם. זו הייתה החגורה שלי, ואני מחליט להעניק אותה לתלמיד הבכיר שלי, והוא יעניק את החגורה שלו לעידן, לבן שלי. ילדים, כיתה בית גימל פה, ילדים, כיתה בית גימל כאן, בית גימל כאן לש... ילדים, כיתה דלת היבב פה. כל מי שלא עשה קרב
עוד פעם, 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 עוד פעם,
קדימה. לא לתפוס, עצוב. לא תופסים ובועטים, חבר'ה. שמעתם? הלאה, עבודה, קדימה. Go!
יש לי עוד תפקיד, יש לי עוד תפקיד. מה עם הזמן? אריה, בוא נעשה חלוקות מדליות על הפודיום. תגיבו, אתם חברים עכשיו. אוקיי. Yeah.